המדריך המושלם לאיך להפיל שלטון בלי טנקים, בלי צבא, רק באמצעות מילים. בשנה וחצי האחרונות, ישראל חושפת יותר ויותר מרגלים מטעם איראן ממש פה בארץ. אני הולכת לספר לכם סיפור שאולי לא שמעתם בחיים, על איך סוכנות מרגלים גרמה לשלטון נבחר פשוט ליפול. ב-1953, הנפט האיראני היה בשליטת חברות בריטיות וחברות צרפתיות. הם פשוט השאירו לאיראנים פירורים. עד שהגיע ראש ממשלה חדש בשם מוחמד מוסדק. זה שלנו, לא שלכם. מוסדק החליט שזהו, כל תעשיית הנפט צריכה לחזור לידיים האיראניות. אז הוא פשוט העמיד עובדה והעלים את הנפט. הבריטים כצפוי לא ממש אהבו את זה, הם בהתחלה ניסו חרם, לחץ דיפלומטי, אבל זה לא ממש עבד להם. אז הם עשו מה שכל מדינה חזקה עושה כשהיא לא מצליחה לשכנע. הם החליטו להפיל אותו. אני מדברת איתכם על התקופה שבה היה המלחמה הקרה בין ברית המועצות לארצות הברית, וארצות הברית מאוד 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 חששו מהתפשטות הקומוניזם בכל העולם. אז כל תנועה לאומנית הם ראו בה כקומוניזם. לארצות הברית לא היה אכפת אם במדינה יש שלטון ממש ממש אכזרי, כל עוד הוא לא היה קומוניסט. אז הכל טוב. הבריטים פנו לג'ון פוסטר דאלאס והם אמרו לו, אתה רואה את המוסדק הזה? אנחנו חושבים שהוא קומוניסט. אז הבריטים וארצות הברית פשוט ישבו ביחד וחשבו איך להפיל את מוסדק מהשלטון. הם החליטו להשתמש בשתי אלמנטים עיקריים. אחד, כסף כדי לשחד אנשים, ושתיים, בתעמולה. הם שילמו לעיתונות כדי שידברו על כמה שמוסדק הוא מסוכן למדינה. הם הפיצו עליו שמות שהוא קומוניסט, ושבעצם המטרה שלו זה שברית המועצות תשתלט על איראן. הם שילמו לאנשים כדי שהם יביימו הפגנות ברחובות. הם אפילו שלחו בריונים שהם התחזו לאוהדים שלו, כאילו של מוחמד. והם פשוט יבזזו חנויות ויטילו ארס וחורבן ברחובות. מזכיר לכם משהו סתום דרך אגב. במרד הזה שהתרחש נהרגו 300 איש. ה-CIA כל כך שחד אנשים שזה הגיע לרמה שחלק מהמפגינים פשוט לקחו טנק, הגיעו לבית של ראש הממשלה, ירו בו חור, ומוסדק פשוט נכנע. אז מה הייתה התוצאה של זה? זה פשוט צלל את הדרך לשעה לעלות לשלטון, שפשוט ביקע את האזרחים שלו, ולאמריקאים פחות היה כבר אכפת, כי המשטר הזה היה פרו-אמריקאי, וזה אפשר לבריטים שוב להשתמש בנפט, אז הכל טוב. אז מה המטרה של הסרטון הזה? חשוב לי מאוד שתפתחו את החשיבה הביקורתית, אחרת כל אחד, כל גורם עוין, לא משנה, אתם לא יודעים מי מנסה להשפיע עליכם, פשוט ישחק בכם כמו בובות. לכן אני מזמינה אתכם להגיב לי בתגובות מה דעתכם, כי דעות הם לא נועדו לאחסון, הם נועדו לדיון, אז קדימה.